שלום, קוראים לי צילי. אני פעילת שמאל יותר מ-40 שנה. וקודם כל תודה למאבק סוציאליסטי, הכנס פשוט מרשים לצערי. לא הייתי אתמול ושלשום. אני 3 שנים מנסה להגיע לכנס, והנה היום זה הלך. אז... ואני מעריצה של העיתון שלכם, מנסה לקרוא אותו בהתמדה. אני... הדיכוי היו לו עליות ומורדות לאורך השנים. אמרתי פה לאחד החברים, העוצמות שאני... אני ירושלמית. 40 שנה בערך. העוצמות של הדיכוי ושל הפשיזם היום, כפי שזה בא לידי ביטוי בירושלים, לדעתי זה הגיע לשיא. מבחינת הרחוב, מבחינת הצבא, מבחינת מג"ב, מבחינת המשטרה, וזה כמובן הכל מנותב מלמעלה, ואנחנו רואים בדיוק את רמת שטיפת המוח ההמונית שנעשית דרך כל אפיקי החינוך, התקשורת, מהפוליטיקאים ולמטה. ואנחנו עומדים ברחוב, אנחנו עובדים ברחוב, ולנו זה נראה נורא חשוב. אני כבר שנים כל יום שישי עומדת בכיכר פריז וסופגת בגועל נפש את הפשיזם של הרחוב היהודי, ולאחר כיכר פריז בדרך כלל אנחנו בשייח' ג'ראח, שם יש משהו קצת יותר אופטימי, כי אנחנו עומדים במאבק משותף, הפלסטינים של שייח' ג'ראח והיהודים שמגיעים, יהודים ישראלים, שמגיעים לעמוד יחד נגד הדיכוי, וספציפית נגד הפינוי של הבתים שמתרחש לאורך זמן. המשטרה בחודשים האחרונים אפילו, יותר ויותר מנסה לעצור כל פעילות משותפת, ולכן אני חושבת שפעילות משותפת היא התשובה. זה מאיים על השלטון, זה מאיים את השקט, את הנורמליזציה, את הכחשת הכיבוש, הכחשת הדיכוי וכל מה שקשור בזה. בתקופה האחרונה אני ועוד כמה פעילים יצאנו לרחוב, אנחנו קוראים לעצמנו הפועלות, אנשים שמזוהים עם השמאל, מצביעי חדש, אני חברת מק"י, ואנחנו מנסים להעביר את המסר פלסטין עצמאית עכשיו לרחוב ולפעול כשאנחנו בדיאלוג עם הרחוב, כמה שאפשר, בפעולות קטנות, יומיומיות. אנחנו הוצאנו חוברת והוצאנו דפים לחלוקה ועשינו כנס קטן וכך הלאה, אבל עיקר העבודה היא הדבקת המדבקות שיש לכם בחוץ. כן, דקה. שזה המדבקות האלה בערבית ובעברית, פלסטין עצמאית עכשיו. אנחנו בעד הסדר שתי המדינות, אנחנו חושבים שאין לו תחליף, אנחנו בוויכוח עם הרבה חברים שמדברים על מדינה אחת, דמוקרטית, סוציאליסטית, אבל אנחנו חושבים עדיין שהפתרון של השחרור הלאומי הפלסטיני הוא הכרחי כדי בסופו של דבר לפרק את כל המדינות, כולל מדינת פלסטין, ולהגיע באמת לעולם אינטרנציונליסטי כמו שצריך. אז כרגע הסיבה שאנחנו פועלות בעניין הזה, זה לא מתוך האינטרס לשחרור לאומי יהודי, אלא מתוך הבנה שבלי זה אנחנו בישראל, יהודים ופלסטינים, לא נגיע לשום מצב של דמוקרטיה. א', כי בכיבוש, לא, בכיבוש אין דמוקרטיה. מדינת ישראל
קמה על בסיס טיהור אתני ב-48, ולכן רק אם תהיה מדינה פלסטינית ומדובר אך ורק על פי הגבולות של הקו הירוק פלוס זכות השיבה, רק אז אנחנו פלסטינים ויהודים בתוך ישראל נוכל לחיות במידה מסוימת של דמוקרטיה, וזו ההתחלה. תודה. אני קוראת לכם להצטרף, אם זה מעניין אתכם. תודה. אז קודם כל היה מאוד מאוד חשוב, ובאמת תודה לאורי גם על התרגום וגם על העזרה בעצם בלהבין את, את הדובר הזה, שאני בטוח שגם ככה זה קשה, ועם כל הסיטואציה ברצועה. אני חושב שאנחנו צריכים להסתכל על הכיבוש והמצור שקורה בעזה, שאני חושב שבעצם המחסור הכי גדול, כמו שאנחנו מדברים עליו בכל מיני דיונים, דיברנו על זה בצורך באלטרנטיבה סמנית פה בישראל, אבל אני חושב שהוא גם בתוך החברה הפלסטינית, החוסר בעצם באלטרנטיבה סמנית, סוציאליסטית, מעמדית, שלא קיימת, זאת אומרת, כמו שהוא אמר, זאת אומרת, לאיזה אלטרנטיבה נלך? לאלטרנטיבה של אבו מאזן, שהוא בסופו של יום בובה של השלטון הישראלי, של המשטר הישראלי, או אם אנחנו נלך עם חמאס, שבעצם תנועת ימין, שהאינטרס שלה הוא לא לקדם שלום ולסיים את הסכסוך הלאומי כמו שצריך, שזה מראה את הקושי הזה, כשמדובר על תנועת המונים, הפגנות זה דבר חשוב, יציאה לרחוב זה דבר חשוב, אבל בלי איזשהו קו מנחה אידיאולוגי, פוליטי ומפלגתי שיבנה את הצורך הזה באלטרנטיבה שמאלית, אני לא חושב שאנחנו נוכל להתקדם, בטח לא בישראל שזה מחסור מסוים, ובטח שלא אצל הפלסטינים, שבעצם אם יהיה דבר כזה, אנחנו נוכל ליצור שיתוף פעולה על מנת לסיים את הסכסוך. דובר פה קצת על ירושלים, ואני אתייחס טיפה ממש בקטנה, שגרתי חודש לא מזמן בירושלים, ואתה רואה שהכיבוש לא מסתיים רק, או המצור לא מסתיים רק ברצועת עזה, הוא גם מתייחס למצב במזרח ירושלים, ההזנחה הבלתי מתפשרת של השלטון ושל העירייה, האלימות המשטרתית שמופנית בתופעה כמו שהייתה עם המגנומטרים, ובעצם המאבק של הפלסטינים נגד אותם מגנומטרים, ובסוף באמת המבוכה למשטר הישראלי. אני חושב שבאמת כדי לסיים את באמת לסיים את הכיבוש ולהגיע לאיזו הבנה פוליטית חדה ומשמעית של מה הצורך באלטרנטיבה, הוא באמת דיבר פה על זה, על העניין של זכות השיבה, שאנחנו חייבים להבין שבלי זכות השיבה, בלי ההבנה הזו של מיד אני מסיים, בלי ההבנה הזו שבאמת זכות השיבה והחשיבות של לתפיסות של עיניים פלסטיניות במובן שהם רוצים לשוב לאדמות שלהם, בדיוק כמו שלי יש זכות לחיות על האדמה שלי, גם להם יש את הזכות, אני לא חושב שנוכל להגיע לשלום בר קיימא, הגיוני, סוציאליסטי, מעמדי. תודה. טוב, אני חושב שמהדברים המאוד מרשימים ששמענו, עכשיו זה כמובן היה מאוד מרגש ומאוד הזדמנות מאוד ייחודית, ותודה רבה לכל מי שסייע לארגן את זה. כמובן שקודם כל חשוב לשמוע עוד דברים, עוד אינפורמציה על מה שבאמת קורה בעזה, לשבור טיפה את המסך של השקרים והדיסאינפורמציה והדה-הומניזציה מזעזעת שעושים לתושבי עזה. אבל היו גם באמת כמה נקודות שהן יותר פוליטיות שמאוד חשוב לתי להתעכב עליהן. אני רוצה להתעכב על שתיים, או להזכיר שתיים בעצם. הראשונה זה שהוא השאלה מה בעצם הצית את ההפגנות האלה, הוא התחיל לשם מהנקודה של טראמפ. וזו נקודה שאנחנו צריכים לשים לב גם ברמה הגלובלית, איך העלייה של כוחות ימין אוטוריטריים, מסוכנים, סמכותנים, הם כמובן קודם כל עושים נזק, כן? הם בכל העולם, כאילו העלייה של טראמפ חשפה מיעוטים, להט"ב, נשים, ליותר התקפות, אבל היא גם יוצרת התנגדות ומסייעת להבין את הדחיפות ולהתארגן ולפעול, כולל לפעול ברצועת עזה כשברור שפעולה כזאת היא סכנת מוות, ויש שכבר הזכיר את האומץ ואת התעוזה וכמה שזה מדהים שזה בכזה קנה מידה גדול. נקודה שנייה שגם גלעד הזכיר זה שלגבי האלטרנטיבה הפוליטית, כשהבחירה היא בין הפתח לחמאס,
ופה הוא פנה אלינו ואמר, תנו לי את הפתרון, תנו לי פתרון אחר. ואני חושב שזה גם תשובה לשאלה מה האחריות שלנו, מה אנחנו יכולים לעשות פה שיוכל לסייע לפתרון המצב. זה כמובן גם קודם כל באמת לעשות כמה שיותר, או מפגשים, גם מפגשים כאלה, גם הפגנות, כמובן סולידאות, עם המחאה בעזה, בשטחים, ונגד הפעולות ההרסניות של ממשלת ישראל והפטרון שלהם בוושינגטון. אבל זה גם באמת להציע אלטרנטיבה, כמו שגם גלעד אמר, שהיא לא באמת לא מגיעה מהכאילו פתרונות שה... כמו אוסלו וכן הלאה, ובמקום, אני חושב שזה גם מתקשר לדיון שלנו פה אתמול, מי שהיה ביום שישי בבוקר, האחריות שלנו גם אלטרנטיבה פוליטית כללית, שגם תוכל לשבור את הבידוד שהשמאל נמצא בו באמצעות גם פנייה למעמד עובדים ישראלי, לכל שאר השכבות בישראל שנפגעות משלטון הימין, כולל נפגעות גם מה... מדיניות, מה שנקרא מדיניות הביטחונית, שהיא בעצם מדיניות הרסנית, שמצאת אי ביטחון, לשבור את הדמגוגיה הביטחונית של הממשלה, בעצם לייצר אופוזיציה אמיתית שלא כמו גבאי ולפיד, ובמידה מסוימת גם ראשי מרץ, תומכים או במידה כזו או אחרת, בגלל שכה בעצם של שקט יענה בשקט, שיהיה שדיבר עליה. אלא במקום שקט יענה בשקט, צריך כל עוד אין שקט, כל עוד אין צדק, כל עוד אין צדק גם לא יש שקט, כל עוד אין צדק אנחנו נמשיך במחאה. עכשיו, מהמחאות האלה גם יכולה לעצמו הפתרון הפוליטי, האלטרנטיבה הפוליטית. אני חושב שארגונים אחרים בשמאל, כמו מה שלומדים ביחד, או מק"י, שוגים כשהם... הולכים בתור הנתיב היחיד, הראשוני, לפתרון בתור מסע ומתן עם הפתח, עם אשף, לפי הקווים של אוסלו. ואין זמן לפרט על זה, אבל אני חושב שיותר דיונים כאלה, יותר קשר בין התנועות, בטח תנועות שיותר גם קל לגשת אליהם בגדה המערבית ובתוך ישראל כמובן, יותר מחאה משותפת ומאבק משותף, שגם מסייע לבנות את הכלים שאיתם אפשר לעשות מה שבאמת נחוץ, שזה מהפכה חברתית. זה הנתיב הפוליטי שהשמאל צריך לכוון אליו, ולא לנסות לעשות אוסלו יותר טוב או אוסלו עם כוונות קנות. אני חושב שקודם כל השיחה עם סם, באמת... זה עוד משהו שצריך לחשוב עליו, להפנים אותו, כי יש כאן הרבה מאוד חומר למחשבה, אני חושב, הרבה מאוד מהנקודות שככה עלו בדברים שלו, למרות שהם היו יחסית קצרים, הם מאוד משמעותיים בעיניי. אני גם חושב שבאופן כללי צריך לציין שגם מהצד שלו זה היה צעד די אמיץ, הרקע מלחמה מתמדת ששלטון נתניהו מנהל נגד ההמונים הפלסטינים, וגם על רקע הדעות הרווחות בחברה הישראלית נכון להיום, להשתתף בכנס כזה ולהופיע בעצם על המסך כאילו בתל אביב, זה דבר שהוא לא ברור מאליו, זה דורש אומץ פוליטי, וזו הזדמנות מאוד חשובה שהייתה לנו לשמוע בן אדם שהוא באמת אחד מהמרגנים של המחאות האלה, כל החצי שנה האחרונה, אחד מהאנשים שאיבד והגה את הרעיון, יחד עם פעילים אחרים, כפי שהוא גם פירט. והוא גם חושב, לאן זה מתקדם, לאן זה הולך, מה המשמעויות של התנועה הזאת. אני חושב שמה שמאוד בלט בדברים שלו, זה שיש משבר הומניטרי בעזה, זה חד משמעי ואין על זה מחלוקת, אבל המחאה הזאת היא לא מחאה שהדרישות שלה הן הומניטריות או הומניטריות בלבד. אני תכף אסביר למה אני מתכוון. כלומר, זה לא רק מחאה שמי שמשתתף בה, זה אנשים, שמה שהוא רוצה לראות זה הקלות מסוימות במצור, פתיחה של מעברים, הכנסה של סחורות, וזה אנחנו גם יודעים שכל הדברים האלה הם תלויים לחלוטין ברצון הטוב של השלטון בישראל, של הממשלה, וכאילו, היה לנו פה את, כאילו,
המדיניות של המצור הנוכחי שנמשכת כבר כאילו, מ-2008 התחילה תחת הממשלה של אולמרט, בסיס שלה היה גם איסור על ההכנסה כאילו של צעצועים לעזה, של כלי נגינה, איסור על הכנסה של שוקולד וכוסברה, ואז אחר כך כאילו הייתה נסיגה מסוימת עם חישובים של כמה מסעיות מזון לצורך העניין צריך להכניס לעזה בכל יום בשביל למנוע מצב של תת תזונה. למנוע מצב של תת תזונה זה לא אומר שיש שפע, כן? זה אומר שיש מצב של על סף תת תזונה. אז ברור שמי שלוקח חלק במחאה הזאת דורש שחרור, דורש שההחלטות האלה מתי השער של עזה לעולם החיצוני סגור ומתי הוא פתוח, זה לא יהיה נתון בכלל בידיים של מישהו אחר. אז מבחינה הזאת המאבק הזה הוא מאבק לשחרור וגם לעצמאות לאומית, למען הזכות להגדרה עצמית, גם בעזה וגם בשטחי הגדה ומזרח ירושלים, וזה גם למה, כמו שגם יער פה לפניי ציין, אני שם קודם כל להסביר את הרקע למחאה הזאת, התחיל קודם כל מההחלטה של טראמפ ומהגיבוי שהמשטר של טראמפ נותן למהלכים האגרסיביים של שלטון נתניהו. זאת בעיניי נקודה שהיא ממש מרכזית. וכאילו בסופו של דבר מה שהמחאה הזאת, כאילו מה שאנשים שמשתתפים במחאה הזאת רוצים זה באמת פתרונות ולא רק לשים איזשהו פלסטר על הבעיה הזאת, כאילו על המשברים החריפים המתמשכים והמתפתחים ברצועת עזה. וכאילו, וזה כמובן משבר האנרגיה, משבר המים, משבר דיור, יש משבר דיור מטורף בעזה בקטע של לאנשים אין איפה לגור, ממש אין איפה לגור כי אין אפשרות לבנות בתים, גם בתים שנהרסו במלחמה וגם כאילו אוקיי, משפחות שמתרחבות ויש להם ילדים ואנחנו מכירים את זה, כאילו של לבנות קומה שנייה בשביל המשפחה שלה, אין אפשרות לבנות קומה שנייה כי אין חומרי בניין. אז יש גם משבר דיור, זה רק בדרך אגב, אז יש שורה של משברים, משבר עוני, משבר אבטלה, משבר תעסוקה, מה שאומר, 150,000 סטודנטים בעזה שאין להם עבודה. אנשים שיש להם מקצוע, אבל אין מה לעשות עם המקצוע שלהם. והם גם לא יכולים לנסות את מזלם, מה שנקרא, במקום אחר, לא יודע, לנסוע לברלין, או לקהיר, או לאמן, או לרמאללה, או כאילו, זה לא אפשרי. אין את האפשרות הזאת במחיית הפרספקטיבה של אנשים, גם אף פעם לא יהיה. אלה אם כן, הם ילחמו על זה, וזה מה שמצית את המחאה, ואז אנשים מחפשים פתרונות, ולכן אני חושב שזה גם לא מפתיע שהנושא של אוסלו עלה פה יותר מפעם אחת, על פניו היסטוריה רחוקה, לפני 25 שנה, חלק ניכר מהאנשים שיושבים בחדר הזה, כאילו לא, עוד לא נולדו אז. אבל הניסיון של אוסלו הוא חשוב בדיוק בגלל שהוא לא הצליח לספק פתרון ובדיוק בגלל שיש כל כך הרבה מסקנות מכך. היו המון תקוות בהסכמים האלה בתחילת התהליך, אגב גם בצד הישראלי וגם בצד הפלסטיני וכמובן גם בתוך עזה עצמה, והיה לא רק תקוות אלא גם תמיכה, תמיכה גם של הישראלים וגם של הפלסטינים בתהליך הזה ובפשרות, בפשרות שהיו צריכות, כאילו שהיו מוכתבות כאילו בתוך ההסכמים האלה, וגם בצד הפלסטיני, גם בגדה אבל גם בעזה, היה נכונות לוותר על המון מבחינת כאילו שטח וטריטוריה וזכויות בשביל שההסכם הזה יתקדם. היה נכונות להרבה מאוד כאילו פשרות לאומיות ופוליטיות בשביל לתת לזה צ'אנס. אבל מהר מאוד הנכונות הזאת והתקוות שבאו איתה פשוט התנפצו על קרקע המציאות שהפכה במיוחד את המצב בעזה, זה נכון גם לגדה וגם למזרח ירושלים, אבל הפכה את המצב בעזה
לגרוע יותר משנה לשנה, אבל לא לטוב יותר, כן? מצד אחד אומרים לאנשים שיש תהליך שלום, יש הסכם שלום, אנחנו מתקדמים, אוסלו א', אוסלו ב', עוד כך וכך שנים יהיה כאילו הסכם קבע לדיון על סוגיות הליבה, אבל בינתיים, כשמסתכלים על העוני, על האבטלה, על הבעיות החברתיות, זה לא רק שאין פתרון והמצב נשאר כמו שהוא, לא, המצב נהיה יותר גרוע. כי יש הגבלות על חופש התנועה, כי אי אפשר לעבוד עכשיו כאילו, בתוך הקו, אי אפשר כבר להיכנס בתוך הקו הירוק, כי כוח העבודה הפלסטיני הזול באתרי הבנייה הישראלים מוחלף עכשיו בזמן אוסלו, מוחלף בזמן אוסלו בכוח עבודה זול שמיובא בכוונה ממדינות אחרות. מה זה? וגם כמובן יותר התנחלויות וכו', ואוקיי, פחות, קצת פחות אולי רלוונטי לעזה, יותר רלוונטי כאילו לגדה ולמזרח ירושלים, למה שכן, פרויקט ההתנחלויות כאילו בעזה לא, לא פונה, בתקופת אוסלו לא פונה עד שהמעמד השליט הישראלי לא חשב שיהיה לו רווחי לפנות אותו בשביל בעצם להמשיך לבודד את הרצועה, וזה היה ההיגיון. וההיגיון הזה הוביל למצב שעכשיו, אחרי הסכמי אוסלו ואחרי ההתנתקות, המצב כיום הוא הרבה יותר, בעזה הוא הרבה יותר גרוע ממה שהוא היה לפני ההשקה של ההסכמים. הרבה יותר גרוע מתחילת שנות ה-90. בצורה קולוסלית, כן? כל הנתונים שאנחנו מדברים היום, של 4 שעות חשמל ביום, של 95% מהמים לא ראויים לשתייה, זה לא היה ככה לפני 25 שנה. ואף אחד לא יכול לדמיין שלשם זה יגיע. אז בגלל זה כשאנשים גם מדברים היום על פתרונות, הם הרבה יותר סקפטיים. גם בצד הפלסטיני, אבל צריך להגיד שגם כאילו בצד הישראלי, וזה גם, אגב מתקשר גם לשאלה האחרונה שנעשתה של מה הם עמדות כאילו בצד הישראלי, פחדים ביטחוניים וכו', כן, כי מה שההסכמים האלה היו אמורים להבטיח לישראלים זה ביטחון, וגם פה מבחינה כאילו אימפירית פרקטית, מבחינת ניסיון חיים של אנשים, זה לא עבד, זה לא סיפק את הסחורה. ואנחנו צריכים מהבחינה הזאת גם לדעת לקדם פתרונות אחרים שהם יותר ריאליים והם יותר פרקטיים וללכת על התוכניות שבאמת יכולות לספק את הסחורה. זה ממש חשוב גם מבחינת היכולת השפעה שלנו בתוך החברה הישראלית, כי הפחדים הביטחוניים הם אמיצים לחלוטין ואסור לנו להתעלם מהם. אנחנו לא יכולים לזלזל ברגע גם בתחושות של התושבים היום בסדרות ובאשקלון ובאשדוד ובכל האזור כאילו של הנגב, שאוקיי, הילדים עכשיו חוזרים לבתי ספר וכדומה, הם לא יודעים כאילו מה יהיה בעוד שבועיים שלוש, אולי תפרוץ מלחמה, יכול להיות שהם יהיו שוב פעם במקלטים וכו. ואני חושב שמהמקום הזה יש תחושה של חוסר אונים, שהימין מנסה לנצל אותה ולמצב את עצמו בתור היחיד שמוכן לנהל מדיניות ביטחונית. האתגר שלנו ולנפץ את המיתוס הזה ולהעביר שהמדיניות של שלטון נתניהו זה מדיניות אנטי-ביטחונית. היא אנטי-ביטחונית כי היא רומסת את הביטחון של הפלסטינים, וראינו עם הדוגמה אחת קטנה עם המלט שמסתובב יום ולילה, המלטים שמסתובבים מעל עזה, רומסת את הביטחון של הפלסטינים, ובזמן שהיא רומסת את הביטחון של הפלסטינים היא גם מעצימה את הבעיות הביטחוניות של הישראלים, כי אין ביטחון אחד לצד אחד, אין ביטחון חד צדדי על חשבון הצד השני. זה פשוט שקר וזה לא קיים. ועל הרקע הזה יש גם סתירות במודעות בתוך החברה הישראלית, וגם את זה צריך לקחת בחשבון. כי מצד אחד שאנחנו מסתכלים על הסקרים, הרי היו הרבה מאוד סקרים שנערכו מאז תחילת ההפגנות בעזה, מאז סוף מרץ. אז בחלק מהסקרים מה שאנחנו רואים זה שכן יש תמיכה של רוב הישראלים בדיכוי של ההפגנות האלה, וזה בגלל שיש הסתה יומיומית בתקשורת. תסתכלו את המהדורות חדשות כאילו כל ערב על התפרעויות, טרור, כך וכך, כאילו אין שום ניסיון בכלל להראות
את מה שבאמת מתרחש ברצועת עזה. אבל מצד שני, למרות כל ההסתה הזאת, באותם מסקרים יש גם נתונים אחרים שמצביעים על זה שרוב הציבור הישראלי כן מעוניין בהקלת המצור על עזה בצורה כזאת או אחרת, כמובן זה תלוי איך מנסחים את השאלה וכו', אבל כן יש נכונות מתוך הרצון לראות פתרון, ומתוך הבנה אינטואיטיבית ואינסטינקטיבית של חלקים, שכבות מאוד רחבות בציבור הישראלי, שהקלה במצור וטיפול במשברים החריפים בעזה יביאו איתם גם רגיעה והתייצבות מסוימת, והעצמה של המשברים האלה והחרפה שלהם רק מדרדרת אותנו למלחמה. סבבה, המסקנה הזאת היא נמצאת שם. השאלה אבל מה עושים איתה? כי מבחינת הימין, מה שהתעמולה שלהם אומרת זה שאוקיי, אבל לא אנחנו אשמים. כאילו אנחנו רק מגיבים, וזה עוד טיעון שצריך לפרק ולהראות שהמצור זה לא מדיניות ביטחונית. היא אף פעם לא הייתה מדיניות ביטחונית בשום שלב. לא הצבא ולא השב"כ ולא הממשלה לא הגדירו את המצור כמשהו שהמטרה שלו זה להגן על הציבור הישראלי, גם לא במסמכים שלהם. המטרה תמיד הייתה הפעלת לחץ על הציבור הפלסטיני מהשורה, כדי שהוא כתוצאה מכך ינקוט פעולות כנגד השלטון המקומי של החמאס ויחליף אותו בשלטון של הפתח וכדומה וכדומה. כלומר, יש לזה ניסוחים שונים ומשונים, אבל בסופו של דבר זה פשוט מדיניות של ענישה קולקטיבית בשביל לכפות שינויים בשלטון. יש לזה שם, קוראים לזה טרור מדינתי. זה מה שזה, כשאתה כופה על 2 מיליון אנשים תנאי חיים בלתי נסבלים, ואז באמצעות כך אתה רוצה לגרום להם לעשות פעולה מסוימת, יש לזה שם. וזה לא קשור לביטחון, וזה לא קשור להגנה, וזה לא קשור בשום צורה ואופן לאותם בעיות ביטחוניות שהתושבים בנגב מתמודדים איתם, שאגב, כפי שאמרתי, להפך, זה רק מחריף אותם ומדרדר אותנו אל עבר המלחמה הבאה. אז זהו, בדקה הזאת אני חושב שאנחנו מסתכלים על זה, ואנחנו מסתכלים כאילו על ניסיון של אוסלו, אנחנו כן צריכים להיענות לאתגר של לנסח אלטרנטיבה אחרת, אלטרנטיבה שאנחנו בתנועת מאבק סוציאליסטי נאבקים עליה, זה אלטרנטיבה של שתי מדינות שיתנו מענה לשאיפות הלאומיות של שני העמים שחיים כאן, תוך הבטחת זכות הגדרה עצמית שוויונית לחלוטין, גם לישראלים וגם לפלסטינים, אבל זה יכול לקרות רק בהקשר של מאבק לשינוי סוציאליסטי של החברה. רק בהקשר של מאבק נגד כל אותם גורמים שהפכו את אוסלו להונאה, שמאחלה בעצם ניסחו את אוסלו לא כתוכנית שלום, אלא כתוכנית הונאה. וזה בעצם האליטה הקפיטליסטית בישראל, המעמד השליט, מנסה במסגרת כל הסדר לשמר את השליטה הכלכלית, הפוליטית, הביטחונית שלו על המרחב, אם זה הסדר של שתי מדינות או אם זה הסדר של אוקיי, אז הקמת הרשות הפלסטינית וכו', יש כל מיני שמות של זה, אבל בסופו של דבר גם אם יכריזו כאילו על השטחים היום של הרשות ואפילו על עזה כמדינה פלסטינית עצמאית, זאת תהיה מדינה ענייה חלשה שנמצאת תחת השליטה הכלכלית, הפוליטית והביטחונית של ישראל. ובסיטואציה הזאת ברור גם שהסכסוך יימשך ועודך. אז בשביל שלא נלך לשם, לתסריט הזה, שאגב יכול להיות עוד יותר אלים ועוד יותר עקוב מדם המסוג שאנחנו מכירים כיום, אנחנו צריכים לשים את הקשר של הפתרון שאנחנו נאבקים עליו כחלק מהמאבק לשינוי סוציאליסטי כאן ובעצם בכל האזור. זהו, אז אני אסיים בזה, וכמובן שאתם מסכימים איתנו וזה נראה לכם מטרה מספיק ראויה להיאבק בשבילה, אז אתם מוזמנים להצטרף, לדון, לשאול עוד שאלות וגם לפעול איתנו ביחד.
אורי גם כן יגיד לך כמה מילים. אוקיי, אז אחרי יש גם עוד הודעה קטנה של נוב, אז לא להתפזר. תודה רבה לכל מי שהגיע, תודה רבה גם לישה מן הסתם. אי אפשר בדיון כזה לענות על כל השאלות הפוליטיות וההסברתיות המאוד מורכבות כאילו שעלו פה ושישה התחיל לפרט עליהן, אבל אני חושב שבאמת צריך להמשיך את הדיון הזה, ואני מזמין אתכם להמשיך את הדיון הזה איתנו. בשבוע הבא יש סיור משותף שלנו ושל שוברים שתיקה בחברון ביום שישי. אם אתם רוצים להירשם, תשלחו הודעה לטלפון הזה. יוצאים בהסעה מאורגנת מתל אביב ב-8:45 עד 4 אחר הצהריים. זה איזשהו סיור שגם עוזר ללמוד על המציאות, כי תכלס אם אנחנו רוצים לשנות את המציאות ולהשיג שלום, צריך גם להכיר אותה מקרוב. וזהו, אני מאוד מודה לכם, ואני גם מצטרף לקריאה של ישה, כי להצטרף אלינו, כי בשביל שלום צריך להיאבק. טוב, אז באמת אני חושבת שהיה לנו פה דיון מאוד מאוד חשוב, ואנחנו צריכים יותר דיונים כאלה, כמו גם מה שהדובר מעזה אמר, גם מה שנאמר פה, החשיבות של הבמה הזאת, של הידברות בין תושבים. אני רוצה באמת גם להודות לכל מי שעשה מאמץ להגיע היום, ביום שבת. כנס סוציאליזם 2018, אחרי עשור של כנסים, זה הכנס הכי גדול שארגנו. ובאמת, כמו שאתם רואים, הכנס הוא במה, הוא פלטפורמה מאוד חשובה לדוברים ודוברות ממאבקים בארץ, של ישראלים ופלסטינים, במה שגם יכולים לצאת ממנה בהמשך יוזמות ושיתופי פעולה ופעילויות של סולידריות. וכמו שאתם רואים, גם השנה יש לנו פה ארבעה דוברים בינלאומיים, יש לנו את ויצמן מדרום אפריקה, את אמר משוודיה, את אלינור מצפון אירלנד ואת ריין מארצות הברית. היה לנו מאוד חשוב כן ללמוד מהניסיון של המאבקים שהם היו מעורבים בהם. וזאת גם אחת הסיבות שזה גם הכנס הכי יקר שלנו עד עכשיו. ולא רצינו לוותר על ההזדמנות כן לבוא ולשמוע מהדוברים האלה, אם זה לדוגמה לשמוע על המאבק נגד האפרטהייד בדרום אפריקה. ובעצם למעשה חסר לנו עוד כ-500 שקלים כדי להצליח לחסות את העלויות של הכנס, שזה עלויות, אם זה בין השאר של הטיסות, ואם זה גם של העלויות של ההשכרה וכו' וכו'. אז ככה שאני רוצה לבקש ממי שיש לה את האפשרות לתרום עוד 10-15 שקלים, גם תרומות מאוד סמליות של שקל, שניים, יכולות מאוד מאוד לעזור לנו להצליח להגיע, כאילו בעצם לחסות את העלויות של הכנס, כדי שנוכל להמשיך לקיים את הכנס גם בשנים הבאות, ולתת במה לדוברים ודוברות סוציאליסטים ולרעיונות סוציאליסטים, כדי לחזק את המאבקים בהמשך. וגם אני רוצה, אז בעצם אפשר, קשת עומדת בכניסה עם קופה, אז מאוד נשמח לתרומה, אם יש לכם אפשרות. וגם אני מזמינה אתכם להסתכל על בחוץ, יש לנו דוכנים גם עם חולצות ותיקים וחומרי הסברה שאנחנו בעצם מוציאים מהכסף שלנו. גם הכנס וגם כל החומרים הם בעצם ממומנים באופן עצמאי לחלוטין, אנחנו לא מקבלים תרומות מבעלי הון או מקרנות למיניהן, אז ככה שהכנס ממומן באופן עצמאי לחלוטין. אז אני מזמינה אתכם גם לתרום וגם להגיע לדוכנים שלנו. ונאור רוצה להגיד משהו? בקשר פשוט לדיונים הקרובים, כאילו עכשיו אנחנו נצא להפסקה ואנחנו נחזור ב-4:30, יהיה לנו חצי שעה הפסקה, אז יהיו שלוש קבוצות דיון. כאן בחדר הזה תהיה קבוצת דיון על ארצות הברית תחת טראמפ,
חדר בקומת ביניים, קומה אחת למעלה, יהיה דיון על מאבק וגאווה, מרד הלהט"בי, ובקומה שלוש, ויש גם מעלית שמובילה לשם, יהיה דיון על לקחים מהמאבק בגירוש מבקשי המקלט. זהו.